אז היום נדבר על MATLAB ו.NET, .NET ו-MATLAB. בעצם אפשר לבצע את שני הצדדים, בין אם זה להכניס את ה-MATLAB לתוך ה-.NET, ובין אם זה להכניס את ה-.NET לתוך ה-MATLAB. באפשרות הראשונה שבה נכניס את ה-MATLAB לתוך ה-.NET, בעצם נשתמש בכלי של ה-Compiler SDK, נקמפל את הפונקציות MATLAB שלנו לתוך מעטפת .NET-ית, שנוכל להכניס פשוט וקל לתוך אפליקציה .NET. כל הפרטים על התהליך הזה תוכלו לראות בלינק הבא, בעצם מקושר לסרטון אחר שהוא מיועד לצד הזה. היום אנחנו נדבר על הצד השני, הכניסה של .NET לתוך MATLAB. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו צריכים קודם כל שהמטלאב יראה את ה.NET, ואנחנו עושים את זה בעזרת הפקודה net.addAssembly, כלומר, כשברגע שאנחנו מפעילים את הפונקציה הזאת, פונקציה מובנית של MATLAB, אנחנו אומרים למטלאב, היי, שים לב, אני הולך להכניס עכשיו, בין אם זה Global או Private, איזשהו קלאס, איזשהו אסמבלי מסוים של .NET. בעצם, בצורה מאוד קלה, אני מכניסה בפנים, ומטלאב יודע לקרוא את זה. שימו לב שבעצם זה שאתם משתמשים בפקודות של נט או סיסטם, שאנחנו תכף נראה, אתם כבר בצורה אוטומטית גורמים למטלאב להכניס את הספריות הנחוצות לו, כדי שהוא יוכל לבוא ולקרוא טייפים מהסוג הזה. אז בואו נראה. כאן יש לנו דוגמה לפונקציה מטלאבית רגילה לחלוטין, אתם רואים פונקציה בשם speak. דבר ראשון שאנחנו עושים, net.addAssembly, מה שאמרנו קודם, מכניסים פנימה את ה-speech של .NET, מה שרשום לנו שם. עכשיו מטלאב יודע להשתמש בזה, יודע לקרוא בזה. איך אנחנו עושים את זה? עם הפקודות system, מה שהתחלנו להגיד קודם. system נקודה, ואתם מכניסים את הפקודות, את הספציפית מתודות, כל מה שאתם רוצים ספציפית שיש לכם ב.NET, שאתם רוצים להשתמש בו בתוך המטלאב ליהנות מהיכולת שלו, אתם מכניסים בצורה כזאת, וזהו, עכשיו בתוך speak, אני יכולה לבוא ולהשתמש, להשתמש בווליום שלו, להשתמש בפונקציה אחרת, הכל כבר חופשי ורגיל במטלאב. דבר חשוב שאנחנו צריכים לבצע זה להתאים את הסוג הטייפ של המשתנה שאנחנו עובדים איתו. אז אם אתם שמים לב, יש לנו פה ב.NET, ופה בהשוואה למטלאב, אז זה יכול להיות או בצורה קלה, אנחנו רוצים להמיר char, אנחנו יכולים להשתמש עם char, כלומר מ-system.char, ממש להשתמש בפונקציה רגילה של char, אותו דבר לסטרינג, בין אם זה int או double, כל הדברים האלה, גם זה נעשה ממש בצורה קלה. יש לכם פה רשימה קטנה מכל הדברים, אתם יכולים לראות. אז לדוגמה, הנה, אם אנחנו משתמשים בסיסטם.סטרינג, אנחנו מייבאים מה.NET. עכשיו ה-STR הזה, אני רוצה לבחור לקרוא אותו במטלאב או כסטרינג או כ-char. שום פונקציה חדשה, דברים שאתם מכירים, או משתמשים בפונקציית סטרינג, בעצם מבצעים קאסטינג לסטרינג, ואתם רואים שאתם מקבלים פה את התוצאה עם גרשיים, כלומר זה מסוג סטרינג, או מבצעים קאסטינג ל-char, ואתם רואים שאתם מקבלים את התוצאה עם גרש. כלומר, רגיל לחלוטין, והכנסנו יכולת חדשה מ-.NET. דבר נוסף שאפשר לעשות זה להתחיל לטפל בערכים וכל מיני טייפים קצת יותר מסובכים, בין אם זה cell, בין אם זה כל מיני arrays. אז בעצם עוד פעם בעזרת פקודת cell שהיא רגילה לחלוטין במטלאב, אנחנו יכולים לבוא ולקחת את זה מ-.NET ולהכניס את זה לתוך מטלאב. בעצם כאן אנחנו מייבאים את הקלאס של .NET שבעצם נותן לנו את השמות של כל הפולדרים והדירקטוריז שמתחילים ב-C. כאן לדוגמה אנחנו עוד פעם משתמשים בסל, רק שהפעם אנחנו רוצים ממש להמיר ולדאוג לכל טייפ של variable שנמצא לנו בתוך הסל, כלומר בתוך array שלם, יש לנו סוגים שונים, לדוגמה system.daytime, אנחנו רוצים להביא את זה לצורה שמטלאב ידע לקרוא את זה, לצורה של daytime בתוך מטלאב, או system.string, שזה ראינו בעזרת ה-string או char כמו שאנחנו מכירים, או אנחנו יכולים להשתמש בפקודה של all, בעצם לדאוג לכל ה-variables. אנחנו בזכות הסינטקס הזה, אנחנו יכולים לדאוג להמיר לטייפ המתאים לנו את האיברים שנמצאים בתוך ה-array של .NET, לתוך cell שהוא מטלבי. אפשרות נוספת, אם אנחנו מבצעים הכנסה של קלאס של .NET לתוך המטלאב, אז פה אנחנו צריכים לדאוג לקלאס ניים מה שאנחנו קובעים, בעצם השם של הקונסטרקטור ב.NET זה בעצם השם של הקלאס, אמור להיות זה, אנחנו מכניסים לו איזה variable שהוא אמור לקבל, הvar רגיל מייצג את כל האינפוטים שהוא אמור לקבל, מכניסים את זה לקלאס אובג'קט שהוא מסוג מטלאבי, ועכשיו אנחנו יכולים לבוא ולהשתמש בו, אז אנחנו קוראים למתודות שיש לנו בקלאס של ה.NET, המתוד ניים בעצם זה השם של אותה מתודה שאנחנו רוצים להשתמש ב.NET, ומבצעים דברים בצורה רגילה לחלוטין, כשבעצם הקלאס הזה נבנה מלכתחילה ב.NET. אז יש לכם פה, שמתי לכם עוד פונקציות וקלאסים ואפשרויות שאתם יכולים להשתמש ולהתממשק בין המטלאב ב.NET. אז אפשר לומר ש...
לקחנו את המטלאב, יצרנו פונקציה, הכנסנו קלאס, הכנסנו טייפים שונים, סטרינג, צ'אר, דייטיים, וואטאבר, כל מיני סוגים אחרים, והצלחנו להריץ את הכל ביחד. אז יאללה, צאו להריץ.